לפני שנראה טבלה מעניינת, נראה מה שמענה ששלחו לי על אסון שקרה לפני 110 שנים במירון. וזה מה שכתוב, חובת שמירת הצניעות, בשנת תרע"א, בליל ג' בעומר, אור יום ג' פרשת באר בחוקותיי. בשעת ההדלקה במירון עמדו מאות אנשים סופים על גב הגג. בפתע התמוטט הגג ואחד הקשרים, ועשרה אנשים נהרגו ועשרות נפצעו, רחמנא ליצלן. השמחה הפכה לתוגה, ועבד צדיקים שבדור קיבלו רמזים על העומד להתרחש במירון, ביניהם הרב הקדוש רב שלום דייצר זצ"ל מצפת, שחלם בליל ל"ב בעומר שרב שמעון בר יוחאי מגיע אליו ומזהירו שהשנה יקרה אסון במירון בגלל חוסר הצניעות במקום. בבוקר הזהיר רבי שלום לא ללכת בשנה זו במירון, בנו הגדול שהוגר כל השנים לעלות למירון בל"ג בעומר, הרבה להפציר באביו שרוצה לעלות גם השנה ממירון. אחיו הצעיר החליט להצטרף אל האח הגדול ולעלות למירון, בסוף נענה אביהם ואמר לאח הגדול, דע שאם כן הלך יצטרף לחפש את אחיך כל הלילה. וכן האח הצעיר היה בין הפצועים ושכב תחת הריסות פשוע בראשו. כל הלילה חיפשו אותו עד שהתגלה תחת הריסות. מעניין ביותר. מעניין שהדילוג של ל"ג בעומר הופיע מספר 626, שזה דרך אגב הגימטריה של צניעות, צניעות 626, גם הכתר, גם הכולל. כל מה שמעניין זה שחיפשנו בטבלה, חוץ מהשנה הזאת, תשפ"א, ששואה, זה ברור למה שקרה, אבל ראינו גם שהשנה תרע"א מופיעה. תרע"א, שמו בר יוחאי, שכולו יאומן. טוב, אנחנו לא יכולים לדעת מה הייתה הסיבה עכשיו. לא. נראה שמישהו חלם, איזה חלום לפני זה, והודיע לו שנו בברכה עם מה זה. אבל המעניין זה באמת שאז הייתה את השנה א', השנה היא דברים ברורים שראינו. כל זאת, גם משהו מעניין שמראה שהכל בתורה. כן, התורה זה הגלופת של כל מה קרה, לא רק מה שקרה השנה והשנים האלה כאן. מה שקרה בשנים קדומות. אני אלה את הפרישיין א' מביאה דילוג די קטן. אם כן, תופעה מעניינת ומחזקת שהכל בתורה, תורה את הבלופרינט של הבריאה והכל נמצא בה.